היום אני עומד להסתפר במספרה הכי יקרה בלונדון שתספורת בה עולה 400 שקל. הסתפרתי ב-5 שקלים, הסתפרתי ב-250 שקלים, והפעם עולים ברמה לתספורת בשווי 400 שקל. זו אחת המספרות הכי טובות שיש בלונדון, ובגלל זה היא מאוד יקרה. אבל אם התספורת תהיה שווה את זה, בואו נראה. המספרה שלנו ממש מעבר לפינה. בואו ניכנס לשם ונראה מה שלהם להציע. טוב, הגענו למספרה, זה לא נראה כזה מטורף, אבל בואו ניכנס פנימה ונראה מה יהיה. Hello, guys. How are you doing? Hi, how are you? You're welcome. I'm super excited for this one. Yeah, you're very welcome. Guys, can I offer you a drink? Beer, we have a beer, we have a whiskey. We're gonna have some beer. We get some drink. Beer, a lot, halam, betuyan. Betamira, oh, right. What would you like to do, sir? So I want a simple haircut. Yeah, simple, like a good haircut. Yeah, I'm not necessarily want to tell you what to do. I want you to surprise me. No problem, leave it with me. How much time will it take? About 45 minutes to 1 hour. Okay, okay. אמרתי לו שאני לא אגיד לו איזה תספורת הוא יעשה לי, פשוט שיבחר מה שהוא רוצה למעלה של השיר רגיל, בצד, הוא פשוט יפתיע אותי, נראה מה הוא יגיד. אמנם אני נראה שמח, אבל הייתי לחוץ מאוד. מור הספר יכול לספר אותי איך שבא לו, ואני חייב להסכים להכל. Is that okay for you or is it too tight? No, it's good. I'm gonna use as well this to keep you warm and the hair is gonna slip on the floor. בארץ לא ראיתי דבר כזה בחיים. בחיים לא ראיתי דבר כזה בארץ. נראה לי אם פנינו את כל המספר גם שלך. Do you take my glasses off? You can keep it if you really want. Yeah, of course you can. Oh, this is the first time I hear this. So what I'm gonna do, I'm gonna clip it the side and the back and clean the edges. And then I will wash your hair. And those is the scissor work. Okay. And then at the end, we go through everything. If you want any questions, you want to change anything, you're very welcome. והתספורת התחילה. מור התחיל בדירוג ולא היה לי מושג מה הוא עושה. הורדתי את המשקפיים ולא יכולתי לראות כלום. אז החלטתי לבחון את מור ולראות האם הוא באמת מספיק טוב בשביל 400 שקל. So how much time have you been a barber? Oh, a long time ago. I'm 41 now. Uh-huh. I look 50, yeah? Yeah. I look 50. No, no. I mean, yeah, well, I was 15 years old. Wow. What do you think about his hair now? This haircut? I mean, they did a little bit like with the fade here. What's wrong? It could be faded more. It could be like a blended more than having this line show. Okay. See? It's 100, right? I mean, your experience will cost about 100, yeah. Okay. Yeah, it's expensive, right? Yeah, it's expensive. ממש יקר. מה, אתה גם רוצה להסתפר פה? יש מצב, שמע. או שאתה חכה לראות כמה תחזית זה קודם. כן, אני חכה לראות תחזית, זה אחד השני. יש לך מסגרות? כן. I agree. I didn't understand, but I agree. טוב, בזמן שהוא ספר, אני אגיד לכם איך אני מרגיש. ניסיתי הרבה ספרים בחיים שלי, וכרגע הוא מרגיש רגיל. אני לא סתם אגיד לכם שאני מרגיש בטוח, הוא מרגיש ממש ספר רגיל. בדרך כלל אני מספר כמו שאמרתי לו, ב-65 שקלים, זה המחיר הרגיל שאני משלם, ופה זה עולה 100 פאונד. אחרי זה יש לנו גם את הזקן, גם איזה מסכת פנים כלשהי שהוא סיפר עליה, ועוד כמה הפתעות שהוא עוד לא סיפר לי. אז אני ממש ממש מספר את זה. Where are you from? I'm from Syria. Really? Close to us? Yeah. Yeah. We're neighbor. Yeah. Do you think we've got his hair? Yeah, of course. Really? Okay, he's next up. Yeah. Hey, yo. You're next. אחי, אתה רואה משהו בכלל? אחי, אין לי מושג מה עושה. לא רואה שיש מראה מולי, אני פשוט לא רואה כלום, כי אני בלי המשקפיים שלי. אני פשוט מקווה שזה יצא טוב. אחי. מה קרה? כמה שילמת על זה אמרת? 400 שקל. וואו. לא, אני משלם על זה 10. מה? לנט שלא ראיתי בחיים, אתה יודע? באמת? פשוט לא ראיתי את זה בחיים, כן. אני לא יודע מה אני חושב על זה, כי אני לא בטוח שזה יהיה הסוף, אבל אתה רואה את זה? זה מתחבר כאילו זה גודל ככה. די לרוב רואים כאילו שזה פייד. לא יודע מה, זה כאילו משהו מעניין. אני מבין אותה אומרת. I'm gonna wash your hair now. Temperature, okay? Yeah, amazing. מים חמימים ונעימים, נהנה מאוד. זה נגיד לא קורה לי ברגיל, אחי, בכלל לא. This our shampoo made for the whole type hair. Arrogant oil in it. Very good for the whole type hair. Makes your hair very smooth, moisturized. Even the conditioners helps with the dandruff. Oh, well. feels good. Yeah, that's it, right? I go home. No, we haven't started yet. Oh, okay. Yeah, we have a lot to do. We don't mind me to change the hairstyle, yeah? I'm gonna do something like really suit your face, okay. With the shape of the face. Okay. I trust you. Whatever I want. I just hope that it's really good. I'm gonna try to find it. I'm gonna give you something to your face. I went to it once and... Well... That's it. נועם, הכל טוב? אתה מאופנת נראה לי מהתסרוקת. 400 שקל, איזה פסה, איזה גם. כל עוד אתה שמח, רואי. נכון. כל עוד אתה שמח מהזה... מה אמרת עכשיו?
הכל טוב. טוב, רואה, עשית כבר סרטון תספורת אחד, הסתפרת ב-250 שקל, שכבר כולם השתגעו מזה. האם אתה מרגיש בינתיים הבדל באמת גדול? וואי, נכון, כשהיינו בישראל, שילמתי על תספורת 250 שקל וכולם התחרפנו מזה. ושם, אם אני זוכר נכון, הוא עשה לי גם תספורת יחסית טובה, גם מסכת פנים, וגם אחרי זה שעבה באף, ועדים חמים כאלה עם אגבת חמה, זה היה כל הטריפק, וכל זה היה 250 שקל. אנחנו יודעים מה הוא שלם 400 שקל, שזה כמעט כפול שתיים ממה ששילמתי בארץ, זה מטורף. לא, אתה חושב שהוא באמת יעשה לי את כל מה שעשה לי בארץ? שמע, הוא אמר שזה רק להתחלה. מה, אני חושב שהטיפול עצמו פה בוודאות יצא יותר טוב. אבל התספורת עצמה זה כבר תלוי בו, כי אתה זוכר, הוא אמר לך משהו שהוא בוחר, כאילו, לגמרי חדש. אז זה מעניין מה שהוא יבחר. אני כבר אומר לך משהו שהוא הרים לך את השיער והמצח. זה גם, זה כבר נראה... אני לא אוהב את זה ככה. אני אגיד לו לעצור נראה לי, לא? לא. כן? אחי, אני חושב תן לו. הוא יש לו הרבה שנים של ניסיון, כן. שעושה לי קצר מדי, אני חושב שזה קצר מדי, אחי, אני ממש פחד. אני אגיד לך, אני מתגעי. אה, זה חבר בסיער. חבר שלי כזה חבר בסיער. מה? לא בטוח, אתה יכול לחזור אחורה. אז אחרי שהחברים הטובים שלי גרמו לי ללחץ מהתספורת, החלטתי לעבוד על מו ולהגיד לו שיש לי דייט מחר. I actually have a date tomorrow with someone local. Wow. Do you think the haircut will give me better results? Yeah. Just put your hat on. If she didn't like the haircut, don't mention me. Mo did that. Yeah. Don't go there. כן, זה חלק שהשיער נגמר, וקח 45 דקות רק השיער. עכשיו יש לנו את החלקים הבאים, שזה באמת מה שמבדיל בין ספורט רגילה למה שאתה עושה. I'm gonna do towel to seal underneath your neck so it makes you even comfortable. How was that? Yeah? Better. Good? Yeah. Cover your eyes a little bit because of the light. No, לילה טוב, לא. אני מרגיש שאני חטפתי בשבי. אוקיי, אז עכשיו הכיף האמיתי מתחיל. קודם כל, הוא סידר לי את הזקן והשפם. סיימנו עם התספורת הרגילה, שזה בעצם מה שקורה בכל מספרה בארץ, ועכשיו עוברים לדברים המיוחדים. זה מתחיל במסאז' לפנים על ידי מור בכבודו ובעצמו. אף אחד לא אמר לי על זה כלום לפני, אז הייתי בשוק שהוא התחיל פשוט לגעת בפנים. וואי, זה ממש ממש נעים. ממש נעים. רצה את הידיים שלו? רגע. ואחרי זה הוא שם לי מגבת חמה על הפנים, ונתן לאור שלי להירגע לפני הדבר הבא. מה אומר? We can leave him for today, you know? Well, it's supposed to be until tomorrow. Okay, so we're gonna come back tomorrow. Yeah. Bye! אה, קצת אוויר של לונדון, אה? כן. טוב, מחר נחזור, לא? הכי קר פה עד כן, בוא נחזור, זה קר מדי. וואו, זה היה מטורף. גם המסאז, גם המגבת החמה, זה היה באמת מטורף. זה פשוט כאילו, מרגיש כמו ספא, באמת דרמה כזאת. אחרי זה המשכנו בגילוח עם סכין כמו פעם. לרוב במספרות בארץ עושים את זה עם מכונה פשוט, אבל עם סכין זה יוצא יותר חלק ונקי, ככה שזה עדיף. ואז הוא ראה שקצת התעייפתי, אז הוא שם לי מגבת קרה על הפנים כדי להתעורר. ומה שעושה עכשיו, פועל לי על הגבות. זה פעם ראשונה שאני פעם רואה וואי, זה מטורף, נו. איך זה מרגיש? מוזר, כאילו, מושך לי צער. פעם ראשונה שאני רואה את זה במספרה. מה, אתה מרגיש את זה? וואי, זה ממש כאילו. אז כחלק מהטיפול, מו עשה לי גם גבות. לפי מה שהבנתי זו שיטה שבדרך כלל עושים אצל קוסמטיקאית. אבל זה חלק מהתשלום, אז אין סיכוי שאני אומר לזה לא. וואו, אחי, מדומה. ממש כאלה. אחרי זה גם סידר לי את הגבות עם מספריים והכל, עד שיצא מושלם. תחשוב, 10 דקות רק על גבות. וואו, איזה רפרש. ועכשיו אנחנו מגיעים לשלב האחרון. מו הוא בנוסף להכל גם סטייליסט. כלומר, הוא מעצב לי את השיער בדרך שהוא בוחר. ואני מזכיר לכם שאני לא רואה כלום כרגע. רק להגיע למספרה הזו בלונדון עלה לי 4,000 שקל, ועוד לא הגענו לחשבון במספרה. אז חבר'ה, תצאו שנייה מהמסך המלא ותירשמו לערוץ עכשיו. בואו נגיע ל-200,000 סאבים. הסטייל שלו, נכון? זה ממש לי. אני הגעתי גם בסטייל. כמה זה נראה? What do you think, guys? I like it actually. I like the behind more. Behind looks good. The fade, huh? Yeah. Don't touch it. Are you ready? Ready? Bone here. Okay. So let's start with this. Yo! Whoa! Wow! Special! Special. Yeah, the fade looks good. Really good. Can you show me the other side? Yeah. וואו, looks good. אז מה אני באמת חושב על התספורת? דבר ראשון מאוד נהניתי. זה באמת הרגיש לי כמו ספא יותר מאשר סתם תספורת, והיינו שם יותר משעתיים. אבל לי לפחות זה לא הרגיש ככה. מו הספר היה ממש ממש חברותי וממש נהנינו איתו. אתם לא תאמינו, אבל אחרי התספורת הוא ממש הלך איתנו למסעדה טובה באזור, כי לא מצאנו אותה באינטרנט. זה עד כמה השירות היה טוב. ובסוף אפילו הבאתי לו 100 שקל טיפ, כלומר 500 שקל בכולל. עכשיו לגבי התספורת, אני לא אהבתי. אין ספק שיודע מה הוא עושה, והתספורת הייתה סופר מקצועית, אבל זה פשוט לא הסטייל שלי. הדירוג היה קטלני, אבל אני שונא להעמיד את השיער מעלה, ולכן לא כל כך אהבתי. האם זה שווה 400 שקל? אני חושב שלא, אבל תגידו לי אתם בתגובות מה דעתכם. תרשמו לא רוצים נהנתם, נראות את הסרטון הבא, ויאללה ביי. לא, אני משלם על זה 10.